טוב, אז שלום לכולם. במהלך השנה האחרונה עבדתי על מחקר בשיתוף עם דוקטור אילנה הירסטון ודוקטור יונתן הנדלזלץ. והיום באתי להציג בפניכם קצת מהידע המחקרי שרכשנו במהלך כתיבת המאמר, ולהראות כיצד המערכת יחסים בין האם לתינוק במהלך השנה הראשונה תשפיע על האופן בו האימא תופסת את ההתנהגות של התינוק. או באופן ספציפי יותר, כיצד נקשרות הורית תשפיע על האופן בו האימא תופסת את הטמפרמנט של התינוק בגיל שנה, זה לצד דפוסי שנת התינוק ולצד תסמיני דיכאון שלהם. אני אעשה סקירה ספרותית מהירה ואני אתעכב רגע על המונח בונדינג. בונדינג זה התחושות והרגשות, בעצם החוויה האישית של האימא כלפי התינוק, ולאיכות הנקשרות ישנה השפעה לאופן בו האימא תתנהג ותתייחס לתינוק. אנחנו רואים מידע מחקרי רב אודות הקשר בין נקשרות הורית לבין מערכת היחסים, בטיב מערכת היחסים של האמא והתינוק במהלך השנה הראשונה, וניתן להגיד באופן כללי שאיכות הנקשרות, נקשרות חיובית מקושרת לרגשות חיוביים של התינוק, ולהפך כאשר ישנם קשיי נקשרות. כמו כן אנחנו גם יודעים את הקשר בין קשיי נקשרות לפסיכופתולוגיות אמאיות. אמהות שסובלות מהפרעות כמו PTSD ודיכאון נמצאות בסיכון גבוה יותר לפתח קשיי נקשרות, וגם יש עדות לכך, ואנחנו יודעים שישנו השפעה שלילית על התינוק, הן מהפן הפסיכולוגי והן מהפן התפקודי חברתי. בהקשר לטמפרמנט, טמפרמנט זו תכונה עם השלכות ארוכות טווח על רווחתו העתידית של התינוק, והיא משפיעה בכמה מרחבים, כמו על ההתנהגות שלו, הרגשות שלו, השלווה שלו, והיא נמצאה כתכונה שמנבט תפקודים פסיכו-סוציאליים בקרב מתבגרים. סוג הטמפרמנט יכול להוביל את התינוק לתגובתיות יתר או לביסות רגשי גבוה, ויכול להשפיע על התינוק בשני צירים עיקריים, הוא יכול לשים אותו בסיכון, או שהוא יכול להגן עליו מפני התפתחות של הפרעות פסיכופתולוגיות. ישנה הנחה של האופן בו האמא תופסת את התינוק, יש לזה השלכות ארוכות טווח. אני אתן דוגמה, אמא שתופסת את הטמפרמנט של התינוק שלה ככזה בעל תגובתיות יתר, שהוא מגיב לגירויים בעולם בעצימות גבוהה, היא עלולה לפתח כלפיו דפוס קבוע, מין ריטואל של תגובתיות, שלא בהכרח תמיד תואם את ההתנהגות שלו במציאות, אך לתגובתיות האוטומטית הזאת, היא עלולה להשפיע על האופן בו התינוק יתנהג ולצורה בו הוא יגיב לגירויים בעולם. אני אציג את הקשר בין דפוסי שנת התינוק וטמפרמנט. אנחנו רואים שעל פי מחקרה של ספרויט, נראה שטמפרמנט שמוגדר כנוקשה יותר קשור לדפוסי שנת תינוק, טמפרמנט שמוגדר כנוח יותר קשור לדפוסי שנת תינוק מיטביים גם ביום וגם בלילה, ובמקביל לכך, על פי מחקרו של סורונדו, נראה שיש קשר חיובי בין טמפרמנט שמוגדר כנוקשה יותר לבעיות שינה באופן כללי וליותר התעוררויות, יקיצות במהלך הלילה. ואפשר להגיד שדפוסי שנת התינוק וטמפרמנט בעצם יושבים על אותו מנגנון. אני אעבור לדבר על הקשר בין נקשרות, בונדינג, לדפוסי שנת התינוק. אפשר להגיד שהקשר הוא חיובי, קשיי נקשרות מקושרות לדפוסי שנת תינוק בעייתיים יותר ולהפך. ומכאן אפשר להבין את התשזורת הזאת שיש בין שלושת המשתנים המרכזיים הללו, דפוסי שנת התינוק, טמפרמנט ונקשרות. בספרות ישנה הלכה רווחת של נקשרות, ישנן השלכות ארוכות טווח על רווחתו העתידית של התינוק. עם זאת, אין ראיה לכך שהקשר הזה נבחן באופן ישיר, ואנחנו רואים בדרך כלל שבונדינג הוא נמצא כמשתנה שנחקר בצורה עקיפה, ואנחנו שמנו דגש על בונדינג במחקר שלנו בכדי לבחון באופן ישיר כיצד הוא משפיע על האופן בו האמא תופסת את הטמפרמנט של התינוק בגיל שנה, זה לצד דפוסי שנת התינוק ולצד תסמיני דיכאון שלהם. אמהות ענו על שאלונים אינטרנטיים כחלק ממחקר אורך עם שתי מדידות. מדידה ראשונה נערכה כחצי שנה לאחר הלידה והשתתפו ב-211 משתתפות, והיא תהיה מסומנת ב-T1. במדידה השנייה השתתפו 91 משתתפות והיא מסומנת ב-T2. מדידה השנייה נערכה כשנה לאחר הלידה.
קצת נתונים, גיל ממוצע של אמהות היה 31.9, גיל הממוצע של התינוקות במהלך המדידה הראשונה, לאחר כחצי שנה, היה 5.9, ולאחר כשנה, הגיל הממוצע של התינוקות היה 11.6. כמו כן, גם נשאלו שאלות סוציו-דמוגרפיות נוספות, שכר, בריאות כללית של התינוק ועוד. אז אני אדבר כאמור על הכלים, המרכזיים במחקר, כלים מתוקפים, מקובלים בתחום, ואני אעבור אחד-אחד ואני אתחיל בשאלון ה-EPDS, שאלון תסמיני דיכאון לאחר לידה, עם שאלות בעיקר על התחושות והעוצמות לאחר הלידה, על ידי דיווח בסקאלה של 0 עד 3, כאשר ציון גבוה בתסמיני דיכאון, בשאלון ה-EPDS מעיד על תסמיני דיכאון גבוהים יותר. לגבי השאלון הבא שדבר עליו, שאלון ה-PBQ, שאלון הקשרות, עם שאלות כמו אני נהנית לשחק עם התינוק שלי או התינוק שלי מרגיז אותי, כאשר ציון נמוך בשאלון הבונדינג מעיד על פחות קשיי נקשרות או על נקשרות חיובית יותר. לגבי השאלה שלך, שאלון הבא שתייחס אליו, שאלון ה-ISQ, שאלון שינה כללי שמכיל כמה ממדים, ואני אתרכז בממדים המרכזיים. Total sleep time זו השאלה הראשונה, זאת שאלה לגבי משך הזמן שהתינוק ישן בממוצע בשבוע האחרון, מהרגע שהלך לישון עד הרגע שהוא מתעורר. שאלה נוספת הייתה כמה זמן לוקח לך להרדים את התינוק בממוצע, עד 20 דקות, בין 20 דקות ל-40 דקות וכן הלאה. פריט נוסף שהיה בשאלון, שאלה כללית, כיצד את תופסת את השינה של התינוק שלך כבעייתית באופן כללי, על ידי דיווח בסקאלה של 1 עד 10, כאשר 10 נחשב לתפיסה של דפוסי שינה תינוק בעייתיים. לגבי השאלון הבא שאתעכב עליו, הוא השאלון האחרון, זה שאלון טמפרמנט, שאלון ה-IBQ של רוטברט, שנחשבת לאחת החוקרות המובילות בתחום, והוא תורגם לעברית על ידי אריאל קנפו. הוא מכיל 5 ממדי טמפרמנט, כאשר אנחנו התמקדנו במחקר בשלושת הממדים הגבוהים שלו. הוא מכיל 37 פריטים, כמו כיצד התינוק מגיב למראה אדם זר, או כמה הוא נהנה כשמנדדים אותו. ואנחנו התרכזנו בשלושת הממדים הגבוהים, ואני אעבור אחד אחד וקצת אתעכב עליהם. אז מרכיב הטמפרמנט הראשון, או ממד הטמפרמנט הראשון שדבר עליו, הוא סרג'נסי. סרג'נסי זה תינוק שמאופיין באקטיביות גבוהה, הוא מגיב לגירויים בעולם בתגובתיות מוגברת, הוא נורא חי, נורא תוסס, ועם כל זה שהוא מאופיין בדפוסים קצת קיצוניים יותר מתינוקות אחרים, הוא בעיקר, יש לו רגשות חיוביים, ולעומת זאת, מרכיב הטמפרמנט הבא שדבר עליו הוא נגטיב אפקט, שזה תינוק שמאופיין ברגשות שליליים, במטען רגשי יותר ומטען גבוה יותר של פחד, עצבות וחרדה. לצורך הדוגמה זה תינוק שאם מטלטלים אותו, סביר להניח שהוא יגיב ביותר חרדתיות ויותר פחד. לגבי ממד הטמפרמנט הבא והאחרון שדבר עליו, זה רגולטורי קפסיטי, כאשר זה תינוק שמאופיין בביסות רגשי גבוה יותר, הוא מגיב לגירויים בעולם בעצימות נמוכה יותר, הוא מתון יותר, האם תופסת אותו כשלב יותר, רגוע יותר, והוא בעיקר מבסס רגשות באופן חיובי. לגבי האסטרטגיה הסטטיסטית, בכדי לבחון את ההשערה כיצד נקשרות הורית תשפיע על האופן בו האמא תופסת את הטמפרמנט של התינוק בגיל שנה לצד דפוסי שנת התינוק ולצד תסמיני דיכאון שלהם, ביצענו רגרסיה בשלושה צעדים מאולצים על כל אחד משלושת ממדי הטמפרמנט, כאשר בצד הראשון הכנסנו את מאפייני האם, תסמיני דיכאון ואיכות הנקשרות, בצד השני את דפוסי שנת התינוק ובצד השלישי את השינוי בדפוסי שנת התינוק. כאמור אני אזכיר שמדידה ראשונה נערכה כחצי שנה לאחר הלידה ומדידה שנייה כשנה. ובשקף הבא אנחנו נראה את כל מה שדיברתי עליו בהתחלה, כמה האופן בו האמא תופסת את התינוק, יש לזה משמעות, ואנחנו רואים פה את שאלון הנקשרות, את הציון הממוצע, והוא בטווח הנורמה באזור ה-10-11, כאמור ציון של 25 ומעלה נחשב להפרעת בונדינג, על פי ברוקנטון שבנה את הכלי, ומה שאנחנו רואים מהנתונים הללו זה שהאופן בו האמא תופסת את התינוק נשאר יחסית יציב במהלך השנה הראשונה, ואין איזשהו שינוי מהותי, ובטבלה הבאה אנחנו באים, בעצם רואים תמונה אחרת לגמרי, אנחנו רואים שינוי התפתחותי טבעי של התינוק, אנחנו רואים שתינוקות ישנים בממוצע 59 דקות יותר במהלך הלילה, הם גם פחות מתעוררים במהלך הלילה, והם ישנים פחות ב-42 דקות בממוצע במהלך היום, מה שמעיד על נתון חיובי, והנתונים הללו מראים לנו בעצם את זה שהאופן בו האמא תופסת את התינוק, הוא נשאר יציב במהלך השנה הראשונה ולא ממהר להשתנות, בעוד שהדפוסים ההתפתחותיים שלו ודפוסי השינה שלו כן משתנים ומשתפרים.
בטבלה הזאת אני אראה ש-9% מהאנשים במדגם קיבלו ציון של 12 ומעלה בשאלון ה-EPTS, כאמור שאלון תסמיני דיכאון, ומה שמעיד, ציון שמעיד על תסמיני דיכאון משמעותיים במונחים קליניים, שזה נתון שהוא יחסית צפוי, אפילו נמוך מהממוצע, ואני אעבור לדבר על שלושת הרגרסיות, ואני אעבור אחרי זה למסקנות. כאמור, ביצענו שלוש רגרסיות על כל אחד משלושת הממדים, surgency, negative affect ורגולטורי capacity, ואני אעבור אחד אחד. וסרג'נסי כאמור זה תינוק שמאופיין עם אקטיביות גבוהה יותר, הוא מגיב לגירויים בעולם בעצימות גבוהה יותר, ומהנתונים אפשר לראות שאיכות הנקשרות נשארת יחסית יציבה. אנחנו רואים שבהינתן רבה דיכאון קבוע, ציון נמוך בנקשרות שמעיד על נקשרות חיובית יותר, ינבא עלייה ברגשות חיוביים של התינוק, כלומר הסרג'נסי שלו גבוה. בנוסף אנחנו רואים בטבלה למעלה מימין שאין מתאם בין תסמיני דיכאון שלהם לסרג'נסי, אבל כשהכנסנו אותה למודל בעצם מצאנו קשר הפוך, ואנחנו רואים שאנחנו שולטים בבונדינג בצד הראשון, בעצם כן יש מתאם בין תסמיני דיכאון שלהם לסרג'נסי, וההסבר האפשרי לכך הוא שאימהות רגישות, עם יותר תסמיני דיכאון, הן בעצם רגישות יותר לביטויים הרגשיים של התינוק, ותופסות אותם בעצימות גבוהה יותר. בהקשר לשינה, התינוקות שישנים פחות, הם יותר פעילים, הסרג'נס שלהם גבוה יותר. לגבי נגטיב אפקט, כאמור תינוק עם מטען רגשי של פחד ועצבות גבוה יותר מתינוקות אחרים, והמודל לא נמצא מובהק כך שלא יתעכב עליו הרבה, אני רק אציג שתי נתונים מרכזיים. יש קשר בין דפוסי שינה בעייתיים למטען רגשי שלילי של התינוק, כמו כן גם יש קשר חיובי בין תסמיני דיכאון שלהם למטען רגשי שלילי של התינוק. לגבי רגולטורי קפסיטי, שזה תינוק שמאופיין בוויסות רגשות גבוה יותר, מה שאנחנו רואים מהמודל זה שהוא די בכיוון של סרג'נסי, כלומר נקשרות מנבט את טמפרמנט התינוק בגיל שנה, ומה שאנחנו רואים, אפשר להבין מהטבלה הזאת, זה שאמא עם יותר נקשרות או בונדינג חיובי יותר, תופסת את התינוק שלה ככזה בעל ויסות רגשי גבוה יותר, ככזה שמגיב לגירויים בעולם בעצימות נמוכה יותר. אני אעבור למסקנות ואני אציג את המרכזיות שבהם. ישנה אינטראקציה בין תסמיני דיכאון שלהם לנקשרות הורית, והאינטראקציה הזאת מנבט הסרג'נסי, כלומר את זה שתינוקות תינוקות הם יותר פעילים, יותר אקטיביים, מגיבים לגירויים בעולם בצורה בעצימות גבוהה יותר. רגולטורי קפסיטי מנובה רק על ידי איכות הנקשרות, כלומר הם עם פחות קשיי נקשרות או עם נקשרות חיובית, תופסת את התינוק ככזה בעל ויסות רגשי גבוה יותר. מבחינת נגטיב אפקט לא נמצא הבדל מובהק, הדבר היחיד שיצא מובהק זה הקשר בין רגשות שלילים של התינוק לבין דפוסי שינה בעייתיים באופן כללי. כמו כן ראינו גם שתפיסת האם כלפי התינוק לא ממהרת להשתנות ונשארת יציבה יחסית במהלך השנה הראשונה, עם זאת דפוסי ההתפתחות ובעיקר השינה שלו כן משתנים ומשתפרים. ואני אחזור רגע להנחה הראשונה שדפוסי איכות הנקשרות בעצם ישנה הנחה בספרות שהיא כן מנבט השלכות ארוכות טווח, והזכרתי קודם שאין עדות לבחינה כזאת בספרות שבחנו את זה באופן ישיר, ועל כן אנחנו בחנו באופן ישיר כיצד איכות הנקשרות תנבא או תשפיע על האופן בו אמא תופסת את הטמפרמנט של התינוק בגיל שנה, זה לצד תסמיני דיכאון ודפוסי שנת התינוק, והמסקנה העיקרית שאנחנו יוצאים ממנה זה שתסמיני דיכאון לצד איכות הבונדינג יש להם השפעה ותרומה על האופן בו האמא תתפוס את הטמפרמנט של התינוק בגיל שנה, ולתפיסה הזאת ישנם השלכות ארוכות טווח על הרווחה העתידית של התינוק. אני אסיים רק בכמה תודות מאוד חשובות למכללת תל חי על התמיכה, למי שהיו חלק מהמחקר, נירית כהן, טל סולניק, דנה דבירי ותמר לימן, לדוקטור יונתן הנדלזלץ, ובמיוחד לדוקטור אילנה הירסטון על כל הליווי והתמיכה, את מעוררת השראה, תודה רבה על הכל, תודה שהקשבתם לי.